מתחיל מתקדם, מזהה מנהרה, זה פשוט חורים באמצע הרצפה. רגע לפני שהם חוזרים ללחימה בעזה, ישבנו לדבר איתם על הכל. מתקלויות נגד מחבלים, והטקס יחיד במינו. סיפורים מתוך עזה, עכשיו מול המצלמה. כרגע אנחנו ממתינים שיקליטו כאן, פגע בנו איזשהו טיל. יש לנו שתי צוותים בפנים, מחכים לחזור אליהם ללחימה ביחד. אפשר לראות את העיתן פה נוסע, שמע, כמות כוחות פה היא מטורפת. זה חפר את כל עזה. פותחים לנו את כל הדרך. אמת. אין מלחמה בלי דינה. אתה נכנס פה בשטחי כינוס לתוך נמר, סוגרים את הנמר, אתה לא רואה מה קורה מבחוץ, פותחים את הדלת של הנמר ואתה בתוך רצועת עזה. מבינים שהצלחנו ואנחנו בפנים. אתה מהר מאוד לא קולט, אבל אתה כבר בתוך עזה כמה ימים מטורף. ומה הסוג פעילויות? מקבלים איזושהי הורדת פקודה, עכשיו יש משימה להגיע לאיתור מסוים לאיזה בית. אנחנו באים, מחפשים מחבלים, בגירים, מטענים. יש כל פעם משימה אחרת. ואתה מגיע למקום שממנו כל המחבלים יצאו, ואתה רואה את הבתי ספר שלהם, איפה שמנחילים להם את הדור הבא. ממש כאן, מעבר לקיר, מייצרים פה רקטות. וזה משהו שבתוך לחימה, זה מאוד תופס אותך. ירדנו לאיזו אינדיקציה שהייתה, למנהרה. מתחיל מתקדם, מזהה מנהרה, אתה פשוט הולך על הרצפה, וזה כמו, זה פשוט חורים באמצע הרצפה. מטורף, מה, הם פשוט סולם? לא תמיד סולם, זה גם הרבה פעמים צינורות אספקה של מים וחשמל, מצברים ליד זה, ולפעמים גם ממש עם סולם לירידה. עכשיו אתה מתקדם ואתה מזהה מנהרה, כנראה אחד המחבלים שם שמע, הוציא את הראש, מחכה שם מחבל שעומד עם RPG, הוא קיבל צרור של הטנק שהיה לידינו שהפתח אותנו. אנחנו ביחד איתו, מטולים, והם זרקו רימונים גם. מזהים שתי מחבלים הרוגים בתוך המנהרה. ההנדסה פותחים לך את הציר תנועה שלך, שריון מחכים עליך בכל פעולה שאתה עושה. אף פעם לא באמת לבד. תור חייל שאתה מתקדם שם, אתה מסתכל ימינה שמאלה ואתה פשוט הולך בלב של עזה, במקום הכי מסוכן, וזה דבר שכאילו נותן לך גאווה אחרי זה. מה שצריך, מה שמהווה עלינו איום, יוסר. התמונות שלכם התפרסמו כבר בכל רחבי האינטרנט של המחזור שלכם, מקבלים סיכה, מסיימים מסלול, ממש בתוך עזה. ממש ברחבה שם עשו לנו טקס כל כך מיוחד וחד פעמי. סימן איזה משהו, סימן איזה סגרת מעגל של סרט גבעתי. הם קפצו בין הראשונים, ב7 לאוקטובר. עוד דברים להגיד לעם ישראל. אתם לוחמים לא פחות גדולים מאיתנו, ועל העורב.